מונבז המלך. בשם שלו גם רמוז מה הוא היה, מונבז, ממון בז. הוא היה מלך שאבותיו השאירו לו, אבותיו המלכים השאירו לו ממון רב ככל הים. והוא הלך ובזבז את כל הממון שלו לעניים ועזר. אמרו לו, הלו! אבותיך מה עשו? שמרו ואתה מבזבז. אמר להם, אבותיי גנזו למטה ואני גונז למעלה. אבותיי גנזו בעולם הזה, אני גונז בעולם הבא. אבותיי גנזו במקום שאפשר לגנוב, אני גונז במקום שאף אחד לא יכול לגנוב לי. מה אתם בלבלים לי את המוח? רבותיי, אדם יבין, צריך עולם הזה. העולם הזה צריך, ההכרח לא ישובח ולא יגונה, צריך. איפה המטרה? צריך לחיות, צריך לשפץ, צריך לחיות טוב. בית דירה נאה, אישה נאה, כלים נאים, מאחרים דעתו של אדם, צריך. איפה אני שם את האצבע? איפה המטרה? אני עובד כמו סוס כדי שיהיה לי קרמיקה חדשה בבית, עוד שיש, עוד שירותים, עוד זה, עוד קרמיקה, עוד ספה. בשביל זה אני עובד. אני לא רואה את הבית בשביל זה. הוא עובד שעות נוספות בשביל שיהיה לו קרמיקה, והוא לא יראה את הקרמיקה, כי הוא לא יהיה בבית. אבל את העולם הבא זה נצח. אתה הבנת? הכל נשאר כאן. אותי, אנחנו לא מפנימים את זה בחיים, אנחנו שומעים את זה מיליון פעם, הכל נשאר כאן. וזה שם בגדר קלישה, אבל מה, לחיות את זה, בנאמין? איפה ההשקעה בטוחה? כסף? נשאר. אבל אם האדם כמו אברהם אבינו, שאומר למלכי צדק מלך שלם, מה הוא אומר לו? מה אומר מלך סדום לאברהם? תן לי הנפש והרכוש כך לך. מה אומר לו אברהם? הלו, אני לא לוקח ממך מלחות והצרוך נעל. ולא תאמר אנוכי, הישרתי את אברהם. לא רוצה ממך כלום. אבל אתה הלכת למלחמה, אתה ניצחת. לא רוצה כלום. אל תגיד אני הישרתי את אברהם. כך, לא רוצה כלום. אצל אברהם אבינו זה המשחק, לא כסף. אבל הקדוש ברוך הוא מעשיר אותו, ואברהם כבד מאוד במקנה, בכסף ובזהב. הכל יש לו. לא חסר לו כלום. זה אברהם אבינו. שהולך עם הקדוש ברוך הוא יד ביד, אבל יד ביד ולא עוזב לרגע, אין שום שיבה שבעולם שהוא לא יצליח. והשלנו שאנחנו לפעמים שחרית היד.